מה כותב עליו המערכו? תשמעו את הלשון, תחזיקו את הכיסא כי זה מבעיל. מלא תורה כרימון, במקרא, במשנה, בתלמוד, בפלפול, במדרשים, באגדות, במעשה בראשית, זאת אומרת כל מה שהיה דרושי עולם התיקון לפני התיקון, במעשה מרכבה, זה הדרושים שאחרי התיקון, בקי בשיחת אילנות, הוא יודע מה אילן אומר לאילן השני, תפתחו בן יהוידע על סוכה כפחת עמוד א', על רבן יוחנן בן זכאי שהיה בקי בשיחת שלבת, בשיחת אילן דקלים, כותב רבאי גאון, לפעמים אין רוח, ודקל זו פונה לחברתה, המתיקה לסוד עכשיו, והיה יודע רבן יוחנן בן זכאי מה גילה לו סוד. וגם רבנו הארי היה יודע מה האילנות אומרים. רבאי גאון היה בקי לדעת עתידות לפי תזוזת העלים ברוח. תראו איזה סודות הלכו מאיתנו. בקי בשיחת עופות. מה זה שיחת עופות? הזוהר כותב שהעורב, איך הוא עף, איך הוא מתנועע, איך הוא קורא קרא קרא, הכל רמזים וסודות עליונים, ורבנו הארי היה בקי בזה. בשיחת מלאכים, היינו השבעת מלאכים, מכיר בחוכמת הפרצוף. הזוהר כותב שמה מי שיש לו אוזניים גדולות, מי שלו עיניים שקועות, מי שיש לו גבות אבות, מי שיש לו שיער חלק, מי שיש לו שיער מקורזל, מי שיש לו זקן אבות, כל דבר רומז לעניין אחר בבן אדם. בכל זה, וזה זוהר, תפתחו את הזוהר. זוהר בתיקונים דף עין עמוד קוף חף א', זוהר חדש בדף למתת עמוד ב' ואילך, וגם בזוהר יתרו, אתה תחזה, דף עין עמוד א' ואילך. וכל הזוהר שמה מדבר על המעלה של חוכמת הפרצוף, דברים מבעילים. יודע בכל מעשה בני אדם. רבנו הארי, שעשו, שעתידים לעשות, היה מדבר עם הרוחות, היה מדבר עם העופות, היה מביא נשמת האדם בעודו חי. מדבר איתו, אומר לו, למה אתה משקר? אומר לו, אבל אני לא משקר, הרב. אומר לו, לא משקר, מוציא לו את הנשמה, מדבר עם הנשמה, ואומר, הנשמה עומדת לידך ואומרת שאתמול עשית כך וכך. איך אתה מעיז להחציף? נה, מדבר עמו. וחוזר ומחזיר לו את הנשמה בפנים. היה רואה נשמות בעצתה מהגוף, היה הולך לבתי קברות והיה רואה את כל הנפשות יושבות על הקברות, והיינו בודקים אחריו פעם ופעמיים ושלוש דברים מבעילים שלא נראו מימות הרשב"י. היה מדבר עם נשמת הצדיקים בעולם הבא והיו מגלים לו רזי תורה. היה הולך לישון בלילה ונשמתו הייתה עולה, והיה שר ממתת שואל אותו, איזה ישיבה אתה רוצה לעלות? יום אחד היה הולך לישיבה של משה רבנו, יום אחד היה הולך לישיבה של רבי עקיבא, יום אחד והיה יורד בבוקר וזוכר כל מה שלמד. היה יודע פתרון חלומות על המיטתם, היה יודע כמה טעולות נפלו בספרים. תסתכל לספר, 15 טעויות יש לך פה. ככה היה יודע. כמה טעויות נפלו בספרים. היה יודע להקות בסנברים. מה זה להקות בסנברים? מישהו בא אליך, השוטר עוצר אותך, תן את הרישיונות. הוא היה מסתכל עליו, רק היה מסתכל עליו, הוא היה מתבלבל. מה, איפה אני? מה קורה איתי? זה מכה בסנבירים. משה רבנו, איך נכנס לפרעו? לא ראו אותו בכלל, העבדים של פרעו. היה מכה אותם בסנבירים והיה נכנס. זה מכה בסנבירים. היה יודע להקות בסנבירים, היה יודע מחשבות בני אדם טרם יוציאו מהכוח אל הפועל, היה יודע עתידות וכל הדברים האהובים בארץ. מה קורה באמריקה עכשיו? מה קורה באודו עכשיו? היה יודע מה שנגזר בשמיים, יודע בחוכמת הגלגול. מי חדש, מי ישן, איפת האיש הזה באיזה מקום תלויה באדם העליון ובאדם התחתון, היינו אדם הראשון. יודע בשלהבת הנר. הנר מרקד, הוא יודע מה היה. לא מובא שם המעשה שפעם רבנו הארי נכנס בשבת לרבי יוסף אשכנזי, ורבי יוסף אשכנזי היה לומד משניות בעל פה, והנר היה מפעפע. ורבנו הארי הוריד את הראש, בירך אותו לשלום והלך. עד שראה את אביגדור, אביגדור אשכנזי, אח של אותו אחד שהוא ביקר אותו עכשיו, רבי יוסף, ואמר לו, מה שלום אחיך? אומר לו, הרב אחי בסדר, בבית, לא ראית אותו עכשיו, הוא בסדר. אמר לו, למה הרב שואל? אמר לו שהנר גילה לי שעומד להיפטר השבוע. יום שלישי הגיע והוא נפטר לבית עולמו. זה הנר. מה, הרב בניהו שמואלי שיחיה, הוא כתב, יש לו ביאור על הקדמת המערכו הזאת. והוא כותב שפעם אחד רבי אברהם רפול בא אלה, הוא בא, רב בניהו בא לרבי אברהם רפול. וסיפר לי רבי אברהם רפול, שהראש ישיבה הראשון של פורת יוסף קראו אותו רבי שלמה לניאדו, בעל בית דינו של שלמה, גאון גדול היה, רב עובדיה מביא אותו ביביע עומר על כל צעד ושעל. ורבי שלמה לניאדו נפל למשכב, ופעם אחד רבי אברהם עדס למד עם החברים ביום שבת בבית שלו. וראה תנר מפעפע ואמר להם, השבוע
הרב משלמו לניאדו ייפטר לבית עולמו. אמרו לו, איך? אמר להם, הנר גילה לי. וככה היה באותו שבוע, הלך רבי שלמה לניאדו לבית עולמו עליו השלום. תראה מה זה רבי אברהם עדס, איזה גאון היה. מה יש לי סיפורים עליו? תסמרנה שערות אנוש, וזה היה פה לפני דור, תראה איך נפלנו. איפה יש דברים כאלה היום? מה היה רבי אברהם בן ציון אבא שאול? היה מהלך פה ברחובות בלי כובע, בלי ג'קט. היה חושב על כל מיני סוגיות. היום אם רב ילך בלי כובע וג'קט, שבאבניק. יאללה, תעשו יוטיוב, תעלו אותו. מה זה? איזה דור היה? איזה דור דעה? תראה מה הוא כותב שם, מכיר בריח האדם היה רבנו ארי. מריח את האדם? למה לא קראת קריאת שמה? היום אתה מריח את האדם? אוגו בוס, נכון? אה? תגיד את האמת, אוגו אינטרנטי. מה זה אוגו בוס? שד של מלאך הבלה. וכל, רגע בוא נסיים את זה, וכל החוכמות הנזכרות היו מונחות בכיסו כל זמן שירצה, בלי שיצטרך להתבודד ולחקור עליהם, ועיניי ראו ולא זרו ממרחו. דברים מבעילים ונוראים לא נראו מימות רשב"י, לא נשמעו בכל הארץ, וכל זה השיג לא על ידי שימוש של קבלה מעשית, רק על ידי חסידותו, פרישותו, אחרי שהתעסק שנים בחוכמה הזאת, ונגלה אליו אליהו הנביא, וכל המופתים והאותות, תראו מה הוא משבח שם, זה רבנו ארי לפני 500 שנה. מה תגיד מה זה רבן יוחנן בן זכאי? לפני 2000 שנה, מה תגיד דוד המלך 2500 שנה, מה תגיד עתניאל בן כנז, יהושע בן נון, מה השארת למשה רבנו? תבינו איזה גדולי ישראל היו, אנחנו פירורים, אנחנו פירורים, מי שלא מבין שהוא פירור הוא עוד יותר פירור, פירורים, מה תגיד, לאן הגענו? הוא אמר להם אם אני חי עד שנת שין למד היי, עוד שנתיים, אני מביא את המשיח, עד כי יבוא שילה, אונקלוס מתרגם משיחה. עוד שנתיים, כל מה שעם ישראל על ידי התורה שלהם, המצוות, הפרישות, יעשו ב-500 שנה, אני עושה בשנתיים ואני מביא את המשיח. בשנתיים אני עושה את כל התיקונים שעם ישראל צריכים לעשות 500 שנה. רק רבו ביניהם וגרם החטא והסתלק לבית עולמו. זה רבנו הארי עליו השלום, גאון גדול, צדיק גדול. תראה את הספרים שלו, אתה נבעת, וזה אפילו לא המעשר כמו שכותב המערכו, לא כתבתי את הכל, רק מה שהורשיתי. מבעיל. אז זה זכותו יעמוד לנו, יגן עלינו. שאנחנו נדע שאנחנו כלום, שאדם ידע שהוא שום דבר, שלא יתגאה אף פעם בתורה.